מה קורה רשומים ורשומות? אני חושב שהבנתי מה קרה לסרטונים שלי של פוקימון וכל הזה. משהו שקשור לכל מיני תוכנות שהורדתי שלא מהחנות, מחקתי את הכל, כולל הכל. היה לי עוד בעיה שהייתה קשורה לבעיה הזאת, סידרתי גם אותה. אז אני רוצה לבדוק עכשיו בסרטון הזה האם הבעיה הזאת הסתדרה. קודם כל, פוקימון כבר לא יהיה. כבר לא יהיה סרטון של פוקימון. ואם אני שנייה אחת אעשה שרעשי הרקע פחות יפריעו, התחלתי את הצ'אלנג', רק קניתי אותו, לא עשיתי קרבות. ובואו נתחיל. זה הדק שלי, היום שיניתי את ה... זה, ואני חוסך למיניון. עוד דבר אחד, מנהל הקלאן שלי, קג'אי, נראה לי, אני לא יודע אם אני מבטא את זה נכון, הציע לי לקחת את הדק ולשנות אותו טיפה בכך שאני עושה אותו זול יותר. זה מה שהוא הציע לי, כאילו הוא הציע לי, זה מה שהוא הציע לי. עכשיו, אין לי מושג אם זה... הברברים זה בטוח לא יעבוד, עדיף אותם. אבל... אני לא יודע, אני... כרגע אני אשאיר את זה מיניונס כאלה. נראה. נראה בעתיד. כרגע, בוא נתחיל את הצ'אלנג'. ברגע שנבדוק שהדק נכון. אני מאוד מקווה שהבעיה נפתרה, כי אני באמת לא יודע מה אני עושה ביוטיוב. זה לא קשור בכלל מה שאני אומר, שכאילו אין לי, oh my god, כבר לא טוב. אני מתכוון ש יוטיוב לא, אני לא באמת יודע מה אני עושה, אני פשוט מעלה סרטון, רואה משהו שאני רוצה לעשות, עושה וזהו. טוב, יש לו מיני פקה וגובלינס ספיר, אוי מי גאד, אני שונא את הקלף הזה. למען השם, אין לכם מושג כמה אני שונא את הקלף הזה. לא משנה כמה פעמים אני משחק קלאש רויאל, אני לא יכול להפסיק לשנוא את הקלף. פשוט קלף מעצבן, והאינפרנו דרגון, הקלף החדש. לא נראה לי שהוא יהיה יותר טוב, נראה לי שזה יהיה יותר מעצבן. כי כל מה שמעצבן באינפרנו שאתה לא יכול להגיע אליו, אתה לא יכול ללכת ולנסות לתקוף אותו. אתה חייב להסתדר ולחכות שהוא יארס. הבן, הפיפ הזה. עכשיו יש לו עוד אינפרנו, אני אומר לכם, זה כל מה שמעצבן באינפרנו. הוא תמיד יכול להגיע עוד שנייה. אבל לא, נראה שאני מצב טוב. הוא לא יודע להשתמש באינפרנו יותר מדי, אז אני בסדר. של זה אני מעדיף את המיניונים האלה, כי הם טובים יחסית נגד האינפרנו. כי אני מתעלם, אני לא... בוא נעשה את זה ככה, עדיין לא השתמשתי בברברים. השתמשתי בברברים, לא חשוב. אני שונא את האינפרנו, את הקלף הזה. אוקיי, זה לא חכם. זה מאוד מאוד לא חכם. מצידו, כי מיני פקה ביי ביי, מוסקטר ביי ביי, כן. לא, אני מוביל, אני מוביל. אני מנסה לעשות את הסרטונים שלי יותר בסגנון של סם רויאל, יוטיובר מאוד טוב לדעתי. וכן, ואומייגאד. יש לו אינפרנו, אני אומר לכם. אני שם פה רייג', רק בגלל שזה... הוא בהובלה מטורפת, הלך עליי. לא הלך עליי, נחמד דווקא. אוי, והמיני פקה אסור שהיא תגיע. אסור לי שהמיני פקה תגיע. תמותי מיני פקה, תמותי. תמות, תמות, תמות בן אדם. אקראי לחלוטין, תמות. משום מה המיינר, אני משתמש בו שונה לגמרי ממה שהייתי משתמש במיינר עד היום. אבל זה נראה לי נחמד. אני
ניצחתי פה. Good game, good luck. Well played. Oh my god. ההתלהבות שלי באה קצת באיחור, אבל וואו. זה דווקא היה קל, משום מה. אני פשוט אשלח את זה בקלן. אוקיי, אם מישהו מהקלן רואה את הסרטון הזה, תעזרו לי. תגרמו לנראה לי לא, רגע. לבחור הזה, או לעוד אחד, לא זוכר נראה לי. שנייה נבדוק. לא, זה. הבן אדם הזה. תוציאו אותו מהקלן, הוא לא עושה דברים שמותר לו לעשות. כאילו, הפכו אותו לכל לידר, הוא מחליט, הוא חושב שהוא מנהל. מוציא אנשים על ימין ועל שמאל. לא יודע, אם מישהו מהקלן רואה את זה. XP גלובל, תצטרפו. 1800, המנהל אומר שזה... אני אומר המנהל כי עדיף לי להגיד המנהל, הלידר, והלידר הרבה יותר טוב, כי אני לא יודע את השם שלו, לא יודע איך לבטא את זה. בוא נתחיל עוד קרב. נראה לי שאני מתחיל להשתפר בקרבות האלה בצ'אלנג', כבר עשיתי אותו, זה הפעם הרביעית שאני מנסה. פעם הראשונה הצלחתי 6, ושאר הפעמים לא הצלחתי. כאילו, בכלל, אוה מייקה. מה אני עושה אם יש לו לקציר קולקטור והמיינר לא נמצא אצלי? ממשיך כרגיל, מתעלם. וויץ'. לא יודע למה זה לא מפחיד אותי, כי זה וויץ' וענק. אין סיכוי שיש לו ספארקי עכשיו. יש לו ספארקי. לא. וויץ' וענק, אולי משהו אחר שיפתיע אותי. לא, ממש לא. הוא גם לא יודע להשתמש בזה. ככה שאני מסודר. ממש דק רגיל של וויץ' וענק. ופויזן. אך, פויזן. פויזן. אני... יש לי עבר לא טוב עם הפויזן ואני רוצה... עוד מישהו עם מיני פקה. יש משהו כזה הסכם חברתי שהמיני פקה בצ'אלנג' זה דבר טוב? אני לא מבין, יש משהו שאני לא יודע? אני פשוט אתחיל להספים פה קלפים. אוקיי, בוא נראה. בומבר. בומבר רגיל, סתם בומבר. בוא נראה. אני אחזור לאסטרטגיה המקורית של הדק הזה בצד שני. טוב, אני ממש לא חושב שאני עושה את זה טוב. אבל, יש לי רייג', אז מה אכפת לי? אני יכול להתפרע. הו, רצחתי לו... לא רצחתי לו את הבניין? מה? הוא לא מת! הוא לא מת! What the heck? מהר, אני חייב לחשוב על משהו. מיינר, קדימה מיינר. מיינר, את התקווה היחידה שלי. חייב, לא, מיני פקה, לא, יא. זה קרב צמוד, אני אצליח פה. אני יכול. אני לא מתאבד. לא, אני כבר לא סומך על הבומבר. הוא לא נחמד. ממש לא נחמד. וכמובן שהוא ישים לי את המיני פקה. אין לי שום קלף. פשוט כלום. רק תרגו את הוויץ', זה כל מה שאני צריך. אני שמח. הוא הולך על טריק ראון. הוא כאילו... אמיתי? מי הולך על טריק ראון? כשהוא יכול, כשהוא מוביל בחיים של הבניין. אבל לא בדיוק הולך לטריק ראון, הוא פשוט מבלבל אותי.
הוא עושה לי טרקים במוח. הוא מטומטם. What the fuck הולך שם? מיינר הולך שם. תרתי משמע. אומייגאד, זה כל כך קרוב. רגע, פויזן. אני חסר. אוקיי, הוא כיסח לי את הצורה. פויזן. אני כל כך לא אוהב את הקלף הזה. יש לי הרגשה שאני יכול לנצח פה על השניות. קדימה. רייג', מהר, רייג'. תקווה יחידה, תקווה אחרונה. קדימה, ניצחתי. אני פה על הגל. אני פה על הגל. זה הקרב מותח. אני פשוט ילחץ פה להספים. לתת חצים בהספמה. כרגע אין לי אפילו קלף אחד שהוא רייר. עוד משהו. רציתי לדבר איתכם על הקלף החמוד הזה, שיצא כבר. הוא כבר לא קאמינג סון, הוא כבר חלק מארנה 4 באופן רשמי. פחות או יותר. ועל הקלף הזה, שאני צריך אותו, זה הקלף היחיד שחסר לי שהוא לא לג'נדרי. וזה שאני אקבל בטוח. יאללה. בוא ננשום, נעשה עוד קרב אחד, ונגמור את הפרק, אלא אם אני מוסיד. וואו, אני ממש על הגל, אבל ממש. בוא נתחיל לרקוד. לא, ממש לא. אני מצטער על אם יש רעשי רקע, לא משנה מה הם. מיינר, אוקיי. מה? טוב, גם לי יש מיינר, אבל אני רוצה להראות לו את זה. אני רוצה להראות לו שאני בטוח בעצמי. אוקיי. טוב, הברברים האלה היו בזבוז הכי גדול של החיים שלי. אני וואו, זה היה אפצ'י. הוא הלך על הוולקר או על הברבר? אני לא רואה טוב. יאי, אינפרנו מת לפני שהוא הספיק להשתמש בו. ומיני פקע. כמובן שהמיניפק. לא חשבתי על משהו אחר חוץ מהמיניפק. שכמובן היא... היא לא תצליח. יש לי הרגשה לעוד ניצחון יפה. אני מקווה. לא. אוגי, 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 ריידי. איך אני שונא אותך? אתה רוצה לדעת? לא. אתה לא. תאמין לי שאתה לא. סקטר, איך לא חשבתי על זה? אני כן. אוקיי, קדימה, עוד שתי מכות. עוד אחת, לא. טוב, ממצב של הפסד מוחלט לסביר להניח שאני אפסיד, שזה די טוב. מצב מעולה. זאפ לא יעזור לך כאן חבר. לא זאפ ולא אוגי ריידר. בומבר. למה יש לי הרגשה שאני אנצח על שנייה? או שאני לא אנצח, אבל אתם יודעים, הכל יכול לקרות במשחק הזה. אני כבר גיליתי שבאמת הכל יכול לקרות במשחק הזה. אם אני קיבלתי שתי ספארקי, ברמה 4, הכל יכול לקרות. אומייגאד, אני שונא את זה. בומר, האינפרנו מת. האינפרנו מת. ביי ביי. טוב, הפסדתי. וואו, הוא טיפש לחלוטין. לא נורא, לא קרה כלום. אני הולך לבכות, סתם לא. כל עוד לא יהיה לי עוד מישהו עם אינפרנו, אני בסדר. אני אנשום שנייה.
מחכה לעלות ל-level 10. ברגע שיהיה לי את הקלף היפה הזה, למבר, אתה אף מפה, כי אני צריך עוד חיילים. כאילו, הרייג' זה רק כדי לגבות על על קלפים איטיים, כמו הוולקרי, שלדעתי היא איטית מדי. אוללה, אוללה, אוללי, אוללו. ספארקי או לאוונד? זה השאלה. אני אוהב את זה. אך, ברברים על מוסק, על וולקרי. כמה זה נדוש, כמה זה כיף לראות אנשים שעדיין עושים את זה. טוב, אני לא מצפה לניצחון. לא, יש לו אפיקים בלבל 4. הלו, מי פרנד. אני, אוי מי גאד, פרינצס. אני שונא קלפים ברמות כאלה. יש לו פרינצס, יש לו רויאל ג'יינט, יש לו אחלה פוש, שיכול לעשות לי טריק ראון, אם אני לא ימהר טיפה. עדיין, אני לא מפסיד, אף על פי שאני חייב לעשות את זה. זה נדוש, אבל אני חייב. כן, זה נדוש. אין לי מושג כמה זה נדוש, אבל וואו. עוד רויאל ג'יינט? מה קרה לך? אתה רוצה לעשות לי טריק ראון? מה הפן? הוא נעול, הפרינסס נעולה. אך, פרינסס נעולה. אני לא רואה שיש לו חצים. אתם רואים שיש לו חצים? לא, אני לא רואה את זה. פיירבול. איזה חמוד. כן, הוא הולך לנצח, אבל אני אוהב לראות את זה. אני אוהב לראות... ביי ביי. Let's go, ביי ביי. לא, לא מספיק, לא מספיק. לא הספקתי. הוא כיסח לי את התחת. טוב, הוא די חזק. אי אפשר להגיד שלא. ו... אתם לא יכולים להאשים אותי, היה לו פרינסס. וויץ' לבל 4. לא, אני לא רוצה שהוא יעשה לי שתי... נכון, מספיק לאחד. יאללה, well played. עוד הפסד אחד ונגמר לנו החברים. החיים, סליחה. עדיין, בוא ננסה. אני חושב להחליף את המיינר בבייבי דרגון. רק בגלל שיצא לי באפיק צ'סט. שבע, בייבי, דרגון, שבע. אני פשוט עושה את זה. לא אכפת לי כמה מעצבן זה הולך להיות. ועל זה שבזבזתי 10 יהלומים. וניצחתי רק בשתי קרבות. קדים. בולר. בולר. לבל 4. בולר. קלף היחיד שאין לי. באסטרטגיה מאוד מעצבנת. שאין לי. שינהל על הבניין. ושימות. זה היה דווקא טוב. חשבתי שיהיה לי יותר קשה להוריד בורלר, אבל בסדר. אלה, ברברים... זה הולך להיות מטומטם. בוא נראה אם הוא יצחק עליי. לא, הוא לא צוחק. הוא לא נראה לי בן אדם צוחק.
כל מה שיש לי להגיד זה היה נעים להכיר אותך חבר, כי אתה משתמש בבורלר בצורה מאוד מאוד מטומטמת. טנס. מישהו עודד אותי אם לא ראיתם? אני כל הזמן רואה שמעודדים אותי. ביי ביי בניין. פרינץ בענק. אני אוהב לעשות ככה. עכשיו שהברברים שלי לבל 9, הם לא מתים אחרי מכה של פרינץ. גם לא לבל 4. 10. סתם לא. אני לא הולך לטריק ראון. ממש לא. ולמה? מה שווה לי? אני הולך להיות הרבה יותר מרושע. הוא הביא לי אותה ברעיון. אומייגד, לא, לא, לא. לא, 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 הוא מנצח. הבניין הזה לא נהרס, אני לא שמתי לב. אלא, יש לי. יש לי סיכוי. אין לי סיכוי. מה הולך פה? אוקיי, הברברים לא... אני מקווה... אל תן לי 3 מכות. לא! לא! אוקיי. זה היה הרבה זמן דווקא, פרק. אני חשבתי שאני אצליח לעשות למען השם פרק קצר סוף סוף, אבל זה לא יקרה לי. לא משנה. 3, 2, 1. תודה לאל. באמת, יצא לי רייר, זה כבר משהו, כאילו מזל. לא, זה לא משהו, רציתי ללכת לפה ולכתוב את המילה win. כי אם אתה כותב את המילה win, אמור להיות הרבה פתוחים, אבל משום מה הם מלאים כבר. אז אני אכתוב את הדבר השני. ST, וגם פה אמור להיות פתוחים. כן, הולך. אבל גם פה, הפתוח היחיד הוא מלא. אני באמת לא יודע מה לעשות. קודם כל, מיינר, לא בייבי דרגון. טוב, נראה לי שזה היה הכל הפעם. תראו את החבר החדש שהולך להצטרף למשפחת Clash of Clans. Clash רויאל, לא Clash of Clans. אני התאפר כי התחיל טוב, נגמר לא משהו. בואו אני אראה לכם ריפלי ששלחו בקלן של... רגע. של האינפרנו דרגון. מישהו באמת קיבל אותו מהר מדי. קדימה. בואו נראה אותו בפעולה. לבל 10 מול לבל 9. לבל 9 יש לו את האינפרנו. זה אומר משהו על הלבל 10. קולקטור. למה הוא שם קולקטור? נראה לי הלבל 10 הולך להיות מופתע. כן, ככה הוא נראה ברמפליי. לא, האמת היא זה נראה שהשני אמור להיות מופתע, כי וואו, זה היה גרוע. אינפרנו דרגון לבל 1. הוא נראה כזה יפה יחסית לבייבי דרגון, שתכלס הוא אמור להיות גרסה של הבייבי דרגון. הוא יכול לשים 2 מהר מדי לדעתי. בוא נראה כמה זה יוריד. הוא הרס לו את הבניין, כי וואו, הוא לא יודע לשחק. הלבל 9 לא יודע לשחק. הוא עשה את זה רק בשביל להסתכל על האינפרנו דרגון. הפושים שלו נחמדים, אבל הוא מטומטם. עכשיו רייג' שזה גאוני, כי זה פאקינג מה שהקלף הזה אמור לי לעשות, להיות חזק יחד עם רייג'.
תשים עוד אחד, אין לו פיירבול. זה היה חכם דווקא. קדימה, קדימה, לא, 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 לא עוד מכה. לא, זה לא טוב. אומי. אוקיי, אני מוותר, אני נותן לו לנצח, ללבל 9 הזה. אני במקום המטומטם הייתי נותן לנצח. כן, אבל זה לא. זה החולשה של הקלף. טרופים קטנים. ביי ביי בניין. פור פאקס היי. זה היה קרב טוב. כן. רגע, לא. כן, זה היה הכל. אולי אני אבדוק מה אני אעשה. יש סיכוי שאנחנו הולכים לעשות את אתגר הפרינסס עם חבר שלי בערך. כן, אתגר הפרינסס, לא, לי לא יהיה את הפרינסס, זה לא מה שהולך לקרות. אמן, אולי זה יקרה, אולי זה לא. אבל בסדר, מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. תכתבו בתגובות כל מיני דברים שביקשתי בפרקים קודמים. לא העליתי חצי מהסרטונים של החודש, לא הספקתי להעלות. אז תקשיבו, אני רוצה להוריד את זה, את הקלאש רויאל, ולדבר קצת. ממש קצת, אני אדבר את זה ממש מהר. מה שרציתי להגיד זה, יש בעיה עם הערוץ. השם. אורי 54. לא נראה לי שיש בן אדם אחד שמבין למה הערוץ קוראים ככה. עכשיו, אם אתם רוצים לדעת, תסתכלו על המקלדת מחשב שיש לכם בבית, או של חבר אם אין לכם מחשב כמוני. נדבר על זה אחר כך. עדיין אין לי מחשב. בשביל זה אני גם לא מקליט דרך המחשב, כי אין לי. אוקיי, אז תסתכלו על המקלדת ותבדקו את האות A. לאיזה, תזכרו שלי קוראים שון, תסתכלו על האות A. על אותו מקש, אם אתה מחליף לשפה העברית, איזה אות יש? אני אתן לכם רמז. שין. כן, רמז עווה. קצת עווה. וככה תמשיכו, והמספר 54 זה סתם. באמת סתם שיראה יפה. לא יודע אם הרבה אוהבים את זה, מי שלא אוהב, שפשוט יגיד לי בתגובות, כי אני צריך לדעת, אני רוצה לעזור פה. עוד דבר אני רוצה לשאול אתכם, אם אתם רוצים שאני אורך את הסרטונים, ועד כמה אתם רוצים, כאילו, מה אתם צריכים. אני מנסה. עכשיו תגידו לי אם מה שאני עושה עד עכשיו זה בסדר, או שאני צריך להתחיל לאורך את הסרטונים בקנה מידה של... מה שאני עושה עכשיו שהוא חצי שעה צריך להגיע ל-10 דקות רבע שעה. תגידו לי את זה. שם חדש לערוץ, חשבתי על שניים, או פסייכו גיימר Z, או AZS. הסיבות אני אתן בסרטון אחר. בבקשה, תנו בתגובות מה אתם רוצים שאני אעשה. דבר אחרון, למחוק את כל הסרטונים שלי, או לא. גם על זה נדבר בסרטון אחר. אני חושב שאני הולך לעשות אחד מהדברים הבאים. או לקחת את כל הסרטונים שלי עד היום ופשוט לכתוב העבר, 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 כאילו מה שקרה לפני, ולפתוח דף חלק בערוץ. אתם צריכים להגיד לי מה לעשות. א', לשים את כולם בפלייליסט אחד, ולכולם לכתוב איזה משהו שיסביר שהם מהעבר, שהם כאילו, שזה לפני הדף החדש, שאני גם אעשה על זה ספיישל, זה יהיה הספיישל, הדף החדש, החדש. זה יהיה הספיישל, שאני הולך לשנות את הערוץ מימין ועד שמאל, ולעשות סרטון ראשון בחלק החדש של הערוץ, יהיה עם עריכה. שזה יקרה די בקרוב, אני מקווה, מאוד. עכשיו תגידו לי מה לעשות, למחוק את כל הסרטונים, חוץ מאיזה 1, 2, 3, או למחוק, או לא למחוק את הסרטונים, ופשוט לעשות אותם בצד כזה. תגידו לי, כי אני באמת לא יודע. כי... באמת לא יודע. יש לי שתי אפשרויות, למחוק כל סרטון,
דקה. יש לי 3 אפשרויות. למחוק כל סרטון. לא משנה כמה צפיות, כמה אהבו אותו, כמה הוא נוסטלגי. חוץ מסלאגד אאוט, אני מצטער, יש דברים שאני לא הולך לעשות, כמו למחוק את הפרקים המקוריים של סלאגד אאוט. אז זה עם ה-500, לא משנה. יש דברים שזה, אבל... או לעשות את זה, למחוק הכל, לשנות את השם של הערוץ כמה שיותר מהר, ולהקליט סרטונים שיגרמו לכם לבוא לראות מחדש, או הדבר השני שאפשר לעשות זה להשאיר חצי מהסרטונים, כאילו למחוק כמעט הכל חוץ מהסרטונים הטובים, ואת הסרטונים הטובים להכניס כזה, לדחוס אותם במעין ניקניים כזה עבר או משהו כזה שכבר אמרתי, והסיבה השלישית זה להשאיר אותם בניקניים עבר כזה ופשוט לדחוס אותם לאנשו ולהתחיל מחדש. בכל אחד מהאפשרויות אני מתחיל מחדש, אבל באיזה מהם אתם רוצים שאני אעשה? בבקשה תגידו לי. אם הסרטון הזה מגיע ל-100 לייקים, אני יודע, אני פשוט רוצה הרבה זמן להיות בטוח. 100 לייקים, רק בגלל החלק של הדיבורים וההסברים, כאילו מה שאני עושה עכשיו מחוץ לקלאש רואל. 100 לייקים לפחות, ולפחות 5 תגובות, לא, 12 תגובות, כן, העליתי יותר, 12 תגובות שיגידו לי את דעתם, א', ב', ג'. א', להשאיר, לא, למחוק, לא להשאיר כלום, ב', להשאיר, לא, א', ב', ג', לא ד', א', לא להשאיר כלום, להתחיל מחדש לגמרי, ב', להשאיר, וכשאני אומר כלום, כאילו, רק את הדברים הבאמת באמת חשובים, הפרק, הסרטון של הביטה של פוקימון גו, שיש לו יותר מלא צפיות כדי שאני אמחק, הסרטון של האורי 54, כל מיני כאלה, כל אלה, וכן, זה הכל. זה א', זה כל א', אני מתכוון. זה א', למחוק הכל, הכל, הכל כמעט. ב', זה להשאיר את הרוב, אני בוחר רק את הסרטונים הכי טובים ומשאיר אותם, שזה כאילו גם כמה סרטונים שעוד לא ראיתם, או לפחות עוד לא צפיתם בהם. ולדחוס אותם לאנשהו, או להשאיר את כל הסרטונים ולדחוס אותם לאנשהו, או... יש 3 אפשרויות, אין 4. למחוק הכל, להשאיר קצת, או... כן, 3 אפשרויות. למחוק, א', למחוק, ב', למחוק הרוב, לא את הכל, וג', לא למחוק, לדחוס. תגידו לי. מקווה שלא חפרתי לכם יותר מדי, 100 לייקים, 12 תגובות, 23 אנלייק, כאילו השני, החבר הזה הלא נחמד של לייקים, אם הוא יהיה בסרטון הזה 25, 23, משהו כזה, אז אני לא משנה את הערוץ בכלל, כאילו אני נותן לכם פשוט לכתוב בתגובות מה אתם... תביאו לי רעיונות מה לעשות, זה ד' אמרתי 4 אפשרויות, תגידו לי מה לעשות עם הערוץ, זה ד' יאללה, מקווה שנהנתם, שאני לא אמשיך לחפור, אנחנו נתראה בסרטון הבא סליחה, ויאללה ביי, באמת ביי.